אתם יודעים, מוריי ורבותיי, שאנחנו זוכים לגור בטבריה באוויר הקדוש ביותר. למה? כי הרב של טבריה זה מורינו הרב דוב קוק. זה הרב של כל ארץ ישראל. זה שמתפלל על כל עם ישראל, וזה שמחבר ספרים, כבר כמעט 200 ספרים חיבר הרב קוק, שכל עם ישראל נהנה מהאור של התורה שלו. אנחנו רואים פה, כל גדולי ישראל, כולם באים לפה. כולם באים לרב קוק. קודש קודשים, איש מידות, איש ענווה, איש צניעות, איש קדושה. לא אוכל, לא שותה, איש סיבובים, איש תפילות. כמה זמן הרב מתפלל? לפעמים הרב עומד עמידה 8 שעות, 7 שעות. מה אתה עושה, דחילק? כמה אנשים שאלו אותו, כבוד הרב, מה אתה עושה בתפילה כל כך מעריך? פעם שמעתי שהוא אומר שהוא מתפלל ערבית, הוא מתחיל ערבית בתחילת הלילה, והוא עומד ערבית עד הבוקר. תפילת ערבית עד הבוקר, ופריות ותחנונים, ונענועים ודברים. מה זה, מה זה? אז פעם שמעתי שהוא אומר שאם לא היה את הרעש של התפילין בבוקר של אנשים שככה מפקפקים עם התפילין שהם מניחים, הוא היה ממשיך את הערבית, רק הם מאלצים אותו להפסיק ולהתחיל שחרית. אבל מה אתה עושה, בורא עולם? מה אתה עושה כל כך ארוך בתפילות? תשמעו מה הוא ענה ליהודי. פעם הוא אמר לי איזה יהודי ששאל אותו, מה אני עושה בתפילה? 8 שעות לא מספיק. כל כך הרבה חולים וחולות באים אליי, אנשים שיש להם איסורים, אני צריך להקדיש לכל אחד לפחות 30 שעה. וכמה חולים צריך להתפלל? אז איך אתה רוצה להתפלל ב5 דקות? איזה תשובה. הרב מוריד דמעות על החולים, להרגיש את הצרה של השני. זו תשובה שהרב ענה. בפעם הוא אמר, מה אני אומר לאנשים, יהיה בריא, אתם יכולים לתת מהשרוול? אני צריך להתפלל, לעשות סיבובים בשמיים. זה לא פשוט. ככה מהשרוול להגיד על בן אדם שיהיה בריא. צריך הרבה התאמצות בשביל זה. זה דבר אחד. דבר נוסף הרב אמר, מזה נלמד מה זה תפילה. מהתשובה הראשונה למדנו מה זה אהבת ישראל. מהתשובה השנייה נלמד מה זה תפילה. הרב אמר, אדם נסע לחוץ לארץ, 30 שנה. בזמנים שאין טלפונים, היום יש טלפונים, וואטסאפים, דברים. לא ראה את אשתו בכלל, לא טלפונים, לא כלום. וגם היום שיש טלפונים, עדיין יש געגועים, קשה. אחרי 30 שנה שהוא חוזר. הוא מגיע, הוא מחבק את אשתו, והיא מחבקת אותו, והם אוהבים אחד את השני. יכול להגיע ב-22:00 בלילה, והם מנשקים אחד את השני ואוהבים אחד את השני עד 4:00 לפנות בוקר. ומדברים ואוכלים, פתאום רואים 4:00 לפנות בוקר. וואי, 6 שעות עבר, הם הרגישו 6 שעות? 6 דקות הם לא הרגישו, למה? כשיש אהבה גדולה, הזמן רץ ולא שמים לב. כשאדם עומד להתפלל, אמר הרב קוק, הוא עומד לפני בורא העולם, לפני מלך מלכי המלכים. תגיד לי, אני עומד לפני בורא העולם, בורא העולם מחבק אותי, אני מחבק אותו. אני אגמור את זה ב5 דקות, את החוויה הרוחנית הנעימה הזאת? איך אפשר? תראו מה הרב מרגיש כשהוא עומד להתפלל. התפילה הזאת, לא חייבים לדבר בה. זו חוויה מאוד מרגשת. קרובים להשם, בפרט עכשיו, חודש אלול, סליחות, זה הכל קרבה להשם. קראו באותו קרוב. ופעם מישהו שאל את הרב קוק, אז אם כן, שהוא אומר על החולים, בשבת התפילה יותר קצרה, מה אתה עושה? אז אמר לו הרב קוק, התשובות שענינו גם פותרות את זה, אבל הרב קוק אמר לו, כשאומרים בשבת קדשנו במצוותיך, צריך לחשוב על כל מצווה איך להתקדש ממנה. יש 613 מצוות, כמה זמן זה לוקח? כמה שבתות לא יספיקו לקדשנו במצוותיך אחת? הרב קוק חי, שזכותו בחיים תגן עלינו, ושיהיה לו בעזרת השם רפואה שלמה, ויפשיך להתפלל על עם ישראל, אמן ואמן.